שלום, שמי עמנואל, ואנחנו נלמד ריקוד שורות. השיעור קוראים לה אופה אופה מהלהקה האנטיק. אז בואו נתחיל ככה. מתחילים עם כתף שמאל למרכז, משקל משקל ימין, והולכים צ'ה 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 קדימה. משקל משקל צ'ה צ'ה צ'ה, 5, 6 ו-7, 8, סיבוב. אותו דבר בצד שני. מתחילים משקל משקל צ'ה צ'ה צ'ה, משקל משקל צ'ה צ'ה צ'ה, 5, 6, 7, 8. ממשיכים, פתח סגור, פתח סגור, הולכים אחורה, 4 צעדים, 5, 6, 7, 8. פתח סגור, פתח סגור, 5, 6, 7, 8. אז בואו נעשה את זה מההתחלה. 3 ו-1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, 5, 6, 7, 8. משקל משקל צ'ה צ'ה צ'ה, 5, 6, 7, 8. פתח סגור, פתח סגור, 5, 6, 7, 8, פתח סגור, פתח סגור, 5, 6, 7, 8. ממשיכים, משקל קדימה, משקל אחורה, עם ימין, משקל קדימה, אחורה, פעמיים. חצי צ'ה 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 קדימה, צעדה תימני, בסיבוב פעמיים. זה הולך ככה. פותחים, עם ידיים למעלה, 4, צ'ה צ'ה צ'ה, צעדה תימני, סיבוב ועוד סיבוב. וממשיכים, עושים פעמיים, ועושים מסב, זה נראה ככה מהתחלה. 1, 2, משקל, משקל, צ'ה צ'ה צ'ה, 7, 8, 1, 2, צ'ה צ'ה צ'ה, 5, 6, 7, 8, פתח סגור, פתח סגור, 5, 6, 7, 8, פתח סגור, פתח סגור, 5, 6, 7, 8, משקל קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, צ'ה צ'ה צ'ה, צעדה תימני, סיבוב, סיבוב, קדימה, אחורה, קדימה, אחורה, צ'ה צ'ה צ'ה, צעדה תימני, סיבוב וסיבוב. עכשיו הולכים לפסמון. הפסמון הוא ככה, קפיצות בסיבוב בצד שמאל. 3 קפיצות פעמיים, 1, 2, 3, 1, 2, 3, צעדה תימני ימין, צעדה תימני שמאל. פסח, סגור, משקל וסיום, ועושים את זה פעמיים. אבל יש קטע אחד של לעבור לפסמון, על החלק השני של הפסמון, במקום לעשות את הקפיצות, הולכים צ'ה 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 ימין וצ'ה צ'ה צ'ה שמאל. זה הולך ככה. 1, 2, 3, 1, 2, 3, צעדה תימני, צעדה תימני, משקל, משקל, סיבוב, צ'ה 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 ימין, צ'ה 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 שמאל, צעדה תימני, צעדה תימני, 1, 2, משקל וסיבוב שמאלה. וזה הכל הריקוד? אז בואו נעשה את זה עם המוסיקה.